אתמול בערב עוד האמנת שיהיה משחק? בבוקר עוד האמנו. לאט לאט איך שהשעות התחילו לעבור הבנתי שאין הרבה סיכויים. למרות שהודיעו לנו ב-12 בלילה, אבל כבר לקראת הערב הבנו שאין הרבה סיכוי שיהיה משחק. ואיך זה מהמבט שלכם, השחקנים, כל פעם להגיע לקראת משחק, להתאמן כל השבוע ובסוף מבטלים כבר שבועיים שלוש רצוף? זה די מתסכל. אנחנו מעלים קצב לקראת משחק, מוכנים גם פיזית וגם מנטלית. ואז כשמבטלים, אז הירידת מתח היא מאוד גדולה. זה מאוד מבאס, אבל אנחנו מנסים להישאר כל הזמן באותה מוכנות שהודיעו לנו שיהיה משחק. יפה, השבוע במדיה העלינו את כל השערים מהעונה, ואתה הסקורר שלנו. יש איזה גול שאתה הכי אוהב מהעונה? אני כמובן זוכר את כל הגולים. הגול הראשון, גול חזרה שלי. אחרי הרבה שנים חוזר חזרה לבית. אז הגול הראשון באמת היה מאוד מרגש. אבל אני מקווה שבסופו של דבר הגול שאכן נזכור זה הגול עלייה.